שלום לכם, אני תמר יאירי ואני מאמנת אנשים במצבי משבר. מי מאיתנו לא חווה משבר בחיים? משבר בזוגיות, פיטורים מעבודה, משבר בריאותי ועוד ועוד. בבת אחת הוא צונח עלינו, שובר את השגרה ויוצר חוסר ודאות, כמו גל גדול שמגיע ונוחת עלינו בלי שאנחנו מוכנים. זו באמת משימה לא פשוטה להצליח לראות את האור שבקצה מנהרת המשבר החשוכה. אני בכל זאת אנסה להצעיד גפרור באפלה שופפת אתכם. בואו נתנסה בתרגיל קטן. עלו בדמיונכם דמות שאתם מעריכים, כזו שמעוררת בכם השראה, דמות שהיא מודל חיקוי עבורכם. עכשיו שאלו את עצמכם מה התכונות שאתם אוהבים בדמות הזו. רשמו את התכונות האלו על הדף. יש לי הפתעה בשבילכם. התכונות שהשלחתם על הדמות שבחרתם הן התכונות שלכם. איך אני יודעת את זה? מכירים את המושג השתקפות? כל מה שאנחנו רואים בעולם זו השתקפות של עצמנו. כלומר, מי שמבין ומעריך תכונות מסוימות אצל האחר, סימן שהן חלק אינטגרלי ממנו. עכשיו אתם בטח אומרים לעצמכם, אבל אין לי תכונות כאלה. אבל זו עובדה. אני אומרת לכם, זו הזדמנות לנער את הקופסה, להתבונן שוב בדמות בצורה חיובית, ותגלו שהתכונות שלה הן התכונות שלכם. השלב הבא בתרגיל, אתם מתבקשים לשאול 3 אנשים שונים שמכירים אתכם היטב ושאתם סומכים על דעתם. מה הם התכונות שלכם ומה הן החוזקות שלכם? תשאלו אותם. כנסו לאתר שלי, לחצו על כפתור צור קשר וכתבו לי את התשובות שתקבלו. זו תחילת ההתמודדות שלכם עם המשבר, ואני מבטיחה לעזור. זכרו, משבר הוא כמו גל. יש לכם אפשרות לבחור האם יסחוף ויערבל אתכם, או שתעלו ותגלשו אל החוף בבטחה.